דוד המלך אומר תהילים, גבה העיניים רוחב לבב, אותו לא אוכל. אומרת הגמרא, מה זה אותו לא אוכל? איתו לא אוכל, לנני והוא יכולים לדור בעולם אחד. הוא גאוותן, אני כוחי ועושם ידי עשה לי את החיל הזה, ואני עשיתי ואני... תגיד לי, איפה הקדוש ברוך הוא בחיים שלך? איפה הוא? איפה הקדוש ברוך הוא נמצא אצלך בחיים? הכל אתה. זה אחד הדברים הכי נוראים שיש עלי אדמות. זה ניסיון קשה מאוד. ומצד שני, ניסיון העוני, אומר שלמה המלך. עושר ורש אל תיתן לי, אל תעשה אותי. שלמה המלך אומר, לא תעשה אותי עשיר, לא תעשה אותי עני. למה ניסיון העושר הוא מצד אחד, ניסיון העוני הוא מצד שני. פן יברש וגנבתי. לא אוכל לגנוב. אז זה ניסיונות. אז האדם צריך לדעת שהוא נמצא בתווך, בין פטיש לסדן, כל הזמן הוא יהיה בניסיונות. אם כאן ואם כאן, לא משנה, יש ניסיון של עשיר, ניסיון של עשיר, עני. אף אחד לא רוצה להחליף ניסיון עם אף אחד. אחד אומר, איזה כיף לו. תזרקו את המשפט הזה מהראש שלכם, אין מילה כזו איזה כיף לו. כי מי אתה אומר איזה כיף לו, והוא בעצמו אומר איזה כיף לו. והוא אומר איזה כיף לו. מי זה הכיף לו הזה? מישהו מכיר את הכיף לו? אני מחפש את הכיף לו הזה, ולא מצאת אותו עד היום. אני מכיר בופלו, כיף לו אני לא מכיר. מי זה כיף לו? אף אחד בעולם לא יגיד לך שום מושא. לכל אחד יש את המקום שלו, את הניסיון שלו, את העניין שלו, וכל אחד במקומו הוא. ואתה תעבוד את הקדוש ברוך הוא מהמקום שלך, מהניסיון שלך, מהאזור שלך. אחד יש לו ניסיון באמונה, אחד יש לו ניסיון בגזל, איך להיות ישר במסע ומתן שלו. זה חתיכת עבודה להיות ישר במסע ומתן. יש אנשים. למה אתה גונב? מה אחים, אם אתה ישר, אתה לא יכול להתפרנס. מה זה היום ואתמול? מה, התורה זה מתחלקת לפי ימים? אם אתה מאמין שהשם נותן פרנסה, מה אתה גונב? ותדע לך, כשאתה גונב, ואתה משקר, לא משנה במה, הכסף הזה לא רק שהוא לא טוב, והוא לא יישאר אצלך, הוא יאבד אצלך גם את הכסף הטוב. כי כשיש תפוח רקוב בתוך הערימה של תפוחים, והאדם טיפש וקמצן להוציא אותו, לא רק שהוא יפסיד את התפוח הזה, הוא ירכיב לו את כל התפוחים. גם כסף רע שיש בו גזל וריבית ודברים אסורים מן התורה, הוא מקלקל את כל הממון. בא זה וקילה ממונו של זה, כלשון הגמרא.